זהו, קמפינג רותם, אנחנו קרובים פה, לא צריך יותר מדי... הוואי, יש פה... כן. ממש פה, ממול איפה שאורי לכחול, יש לנו שם את המספר הלבטה שלנו, 13, יום של היום הולדת שלי. הופה, אז יאללה, בוא נראה את המתחם. העמדה שלנו, עמדה מספר 13, העמדה היא מתאימה לעד 4 אנשים. אנחנו מכננו פה, כולל חיבור לחשמל, יש גם מקרר מאחורה. זה העמדה הזאת הכי מינימלית, בלי ארוחת בוקר עולה 323 שקלים. חברים, הגענו לתחנה הראשונה שלנו, והיא הכי חשובה בכל תימנה, זה עמודי שלמה. מקום מדהים, הפוטנציאל פה לצילום כל כך גדול שאנחנו כבר תקועים פה שעה. חברים, אחרי שעה של צילומים וכמעט שקיעה, התחלנו את העלייה. בוקר טוב חברים, היה לילה מדהים, ישנו טוב, לא היה חם באוהל כי יש פה סככה, וזהו, התנאים פה מעולים, יש אפילו מזגן בשירותים אז בכלל. זהו, דוד וליסה ייסעו היום לבית, הם גרים בצפון, ואנחנו נמשיך לפטריה. הגענו לאזור של הפטריה עצמה, כאן בעצם היה אזור המלאכה שהיו קורטים את הנחושת בין המאה ה-14 ל-12 לפני הספירה. ומה שאתם רואים מאחורי זה בית המלאכה ששם היו מייצרים את כלי הנחושת. מה יש לראות שם? עוד גדר עם סלעים בפנים.